חברים, אנחנו כאן עושים את ההגרלה עבורכם, הגרלה שהבטחנו, הגרלה שרצה כל חודש ספטמבר לכל הלקוחות שלנו, הגרלה על רולר דיווה רברוס, רולר מעולה. הזוכה יוכל לבחור בין שלוש מידות, 2,000, 2,500 ו-3,000 לבחירתו. זהו, שימול, כדאי שנעבור להגרלה. אז יאללה, אנחנו מתחילים. נערבב קצת. מי יהיה המאושר? אוקיי, אז הפתק... יש לנו ידע... זוכה, יש לנו זוכה. בוא נראה מי המאושר. אושרי שרף. אושרי שרף. אתה הזוכה ברולר של דיווה רברוס. תתחדש. תתקרב בבקשה. ניגש עם זה למצלמה. תודה רבה לכל הלקוחות שלנו שהשתתפו בהגרלה. נתראה בפילוק הבא. חג שמח.